טוב חברים, היום נעשה ברובלוקס, נעשה בו תחפושת, והיום אנחנו נתחפש לשוטרת, כמו ממה שעשיתי בדבר הקודם. זה היה גם יפה בזרוע. אז אני משנה על זה. עכשיו בואו נשנה את הגוף. היום, איך שאמרתי לכם, להתחפש לשוטרת. בסדר? זה משהו קל, לא צריך מלא דברים. שמתי את הגודל על הדבר הטוב. עכשיו נשים. הנה שוטרת, מה הבעיה? נשנה את הפנים לפנים יפות יותר. בואו נראה. אם אני רוצה כזה להיות יפה, אז יש לי פנים, אבל כבר נראה לי לבן. שנייה, בואו נחשוב. טוב, ניקח אותם. הם נראים בסדר. אז יאללה, שיער. ניקח את זה. כן, את זה, זה יפה. יום מאמן. או שאת זה. טוב. ניקח את זה. כן, הלכתי על זה. טוב, אז כמו כפי שאתם רואים, אז זה השוטרת. הנה הבית שוטרים שלה. וגם אני אראה לכם כל מה שהיא צריכה בשביל זה. אזיקים. רובה. וזהו. הנה, בבקשה. יאללה ביי.